הגדולים והקטנים בכל הגדולים איתכם, שוב יגאל מיגאל סמאטויז. ביטאי המלך. חברים, נכון שלפעמים בא לכם ללכת מכות? לא. איזה לא? כי אמרו לנו עכשיו. אוקיי, אתה צודק, אסור ללכת מכות, אבל זה מותר חברים. אז יש לנו פה זוג מתאגרפים רובוטים שיודעים גם לבעוט, גם לתת אגרופים. הם יכולים להסתובב ב-360 מעלות עם שלט, וכל זה הודות לחברת קליק צעצועים! תודה רבה שהבאתם לנו את הסט המקדים הזה כדי שאוכל לזכור אותם עבורכם. אז אנחנו מדברים באמת על זוג מתאגרפים, או יותר נכון MMA, כי הם גם בועטים הרובוטים. אנחנו יכולים לראות אותם פה בחלון, חברים, ופשוט נראים מגניב, ויש שם שלטים והכל, ואני כבר מנת לבדוק פשוט איך זה עובד. אוקיי, אומרים שהידיים אפשר ממש זזות, והרגליים באמת יכולות לעשות ביתות, ויש שקופים ומעלו ושלטים, ובקיצור, בואו נוציא את זה מהאריזה ונראה מה קיבלנו כאן. אני חייב לציין שקליפ צועצועים תמיד בונים רובוטים מגניבים בעליל. אז חברים, הוצאנו את הכל מהאריזה, והיינו צריכים להוסיף 12 סוללות AA, קחו בחשבון שאתם צריכים לקנות אותם בנפרד, 4 בכל אחד מהרובוטים ו2 בכל אחד מהשלטים. עכשיו, זה שני לוחמים, אוקיי? שאתם יכולים לראות, הרגל שלהם סוג של גמישה ויד אחת גמישה, ואתם בעצם, תכף אני אראה לכם איך שלטים בהם, מרביצים אחד לשני. מה שרציתי לציין שהיד הזאת, כדאי לשים אותה אולי במצב של הגנה או משהו, אוקיי? טיפה להרים או להוריד אם אתם רוצים להגן על החלק הזה. ושימו לב, הבסיס שלהם הוא סוג של מכונית על שלט, אוקיי? ופה יש לנו חד, זה הקדימה. אוקיי, פה גם רמקול, ברגע שאני מדליק, אתם יכולים לשמוע ש... האם אתם מוכנים לקרב? עכשיו, איך הולכת השליטה? כמו בטאק, שניים קדימה זה לנסוע קדימה, שניים אחורה זה לנסוע אחורה, כיוונים הפוכים גורם לו להסתובב ולבעוט, או צד שני, אם אתם רוצים עם היד יותר, ויש גם כפתור באמצע שעושה סיבוב אחד בעצמו ובורח. זה מין... טכניקה כזאת, הוא עושה את זה לבד, מגניב, ואפשר לבטל את זה על ידי תזוזה לבד, אוקיי? איתי, אתה מוכן לאיזשהו קרב? כן. אני רק חייב לציין לך באמת איך מנצחים, יש פה בירך, אוקיי? בחלק הקדמי, כפתור שאם פוגעים בו, אז הלוחם שלך מתנתק מהבסיס ונופל, אז זאת המטרה שלנו לפועל, ולא להפיל מהשולחן, למרות שגם זה עבד מצוין מואב, ואיתי אומר שזה הגביע עליו נלחמים! כן. בוא נעשה כזה שוט לפני הקרב. אתה מוכן? יאללה, נסגר שלך, מדליקים. שים אותו עם החץ קדימה, שיהיה לך פשוט יותר. עם החץ קדימה. אתה מוכן? כן. יאללה. ובאתי לחכות שתיגמר לך הסוללה. וואו, זה היה קרוב. זה היה קרוב, אני צריך לשנות קצת. וואי, זה היה קרוב. לא, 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 לא. באתי להציל אותך כבר. אתה רצית לפגוע, בעיקר בין את זה. קרוב, תן לו בברך. וואי, אני עם כל הגוף. איזה אגרוף בפרצוף שלך. וואי, זה הבא. וואי, וואי, וואי. We are the champions. אני יכול להעיף אותך ככה מזהירה? תמות, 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 תמות. לא. חברים, אז אוכל הגדול, אחרי קרב עקוב מדם, ויגאל סמאטויז עם המוהג, הפסיד בקרב הזה. אני רוצה ללחוץ לך את היד. אל תרבי. שלום. איזה אגדה. היה קרב הרובוטים, המתאגרפים הרובוטים, סלש ה-MMA הרובוטים, ואנחנו רוצים לשמוע את דעתכם מה אתם חושבים על הדמויות האלה, האם אהבתם את הקרב הרובוטי?
כן או לא, תספרו את הכל בתגובות. ומי לדעתכם, ומי לדעתכם הרובוט החזק ביותר? איגל סמטויז או איתי המלך שהוא מספר 8. טוב, אז אם אהבתם את הסקירה שלנו, שימו לנו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם איגל מאיגל סמטויז ואיתי המלך, תודה שאתם איתנו וניפגש בסיקור הבא. ביי. אני מגביה W.